את הכנס יפתח האלוף יצחק בריק, שהיה מ"פ של גדוד 113 במלחמת יום הכיפורים, והשתתף בגבורה בקרב הפרדן, בו ישראל נפל. החליף במלחמה 7 טנקים, כשכל הקודמים נפגעו, וקיבל את עיטור העוז. מילא עוד הרבה תפקידים בצבא, וכיהן כ10 שנים כנציב קבילות החיילים. עכשיו רק ראש המועצה שלנו רוצה להגיד מילה או שתיים. הוא שכן שלי. האמת, קודם כל ברוכים הבאים לכולם. אני רואה שיש כאן גם תושבות קריית טבעון מהמחזור, מהשכבה, גם משפחה. ואני אברך ואני ממעט לצא, כי ב5:30 צריך להיות בהרמת כוסית בנושא אחר בכלל לגמרי של שנה חדשה. אני אגיד ככה, קודם כל הזמינו אותי עכשיו כשהיינו בבית העלמין, ורק כשהגענו לכאן בעצם עשיתי את החיבור בין רותי, נעמי, איץ', שהילדים כאילו רק עכשיו הבנתי עד הסוף את הסיפור, ומה שאני לומד מזה, קודם כל זה כמה מדינת ישראל הייתה קטנה אז, וכמה העצב והשכול היו קרובים אחד לשני, שכאילו נישואים ומשפחות שכולות ואיזשהו חיבור כזה, וכשדיברתי בבית העלמין, אמרתי שאחד הנושאים שמעסיקים אותי זה המחשבה. תחשבו, קריית טבעון, יישוב שגרו בו 10,000 תושבים, אולי פחות, 24 חיילים. תחשבו על אלרוי, תחשבו על אלרוי, שלדעתי גרו באלרוי באותם ימים 100 משפחות, כמה בתי אב? 100 משפחות, 4 חללים במלחמת יום הכיפורים. זה משהו שהוא בימינו, אני חושב, יש פה הרבה אנשים שחיו בתקופה הזאת, לדור שלי, זה משהו שכמעט אי אפשר להבין אותו, ואי אפשר לעכל אותו, את עוצמת הכאב ואת עוצמת העצב. רציתי לספר למי שלא מכיר, יכול להיות שיש פה רבים שהם מכירים, אבל הבית הזה שאנחנו יושבים בו, מרכז ההנצחה... אני שמתי את אבן הפינה. אז לא ידעתי שאת שמת את אבן הפינה, אבל מה שאני יודע זה שהוא נבנה ביוזמה ובדחיפה של משפחות שכולות אחרי מלחמת יום הכיפורים, כשבעצם מה שרצו לייצר, רצו לייצר בית, רצו לייצר מקום שהוא ינציח, אבל שהוא ינציח בדרך שהיא מאוד של קריית טבעון, שהיא דרך שהיא משלבת הנצחה, אבל גם תרבות וחיים, ושיהיה מקום שיש בו תנועה. וככה נוצר כאן גם לזה שהספרייה כאן, וגם הרצאות ותרבות ופעילות, ובעצם אנחנו מנסים לזכור ולהנציח דרך ההיבטים האלה. ואני אגיד שכמובן את ישראל לא זכיתי להכיר, אבל את המשפחה אני מכיר היטב, ומדובר באמת תושבים נפלאים שלנו. ואני אאחל רק גמר חתימה טובה, ולכולנו אני אאחל, היות ויום כיפור והיום האזכרה וימים באמת קשים ומורכבים במדינת ישראל כולה. אז אני רק רוצה לאחל לכולנו שנדע, מותר לחלוק ומותר להיות בעולמות שבהם יש מחלוקות ודעות שונות, והייתי רוצה לאחל לכולנו שנזכור תמיד בתוך מחלוקות ובתוך אתגרים שאין לנו ארץ אחרת ואין לנו מדינה אחרת, ומותר, באמת מותר להתווכח ולהחזיק בעמדות, אבל בתוכם לשמור על המסגרת ולזכור שמדינת ישראל היא ערש התקוות והחלומות שלנו, של כולנו מזה אלפי בשנים. אז גם תחיל מדינת ישראל, וגם תודה שהזמנתם אותי, ויהי זכרו של ישראל ברוך. להתראות, שנשמע אותי. עכשיו האלוף בריק, בבקשה, אנחנו רוצים לשמוע. לא, אנשים יהיו בשקט, לא צריך. במלחמת יום הכיפורים, לוחמי גדוד 113, שבתוכם היה סגן ישראל כהן, זיכרונו לברכה, נלחמו במצבי קיצון, בערפל הקרב, בחוסר ודאות. שהחברים שלהם נפלו, נהרגו ונפצעו, והנותרים המשיכו, כי הם הבינו שהם אחרים. הם הבינו שהם לא יעמדו כחומת בצורה אל מול האויב, לא יהיו אחרים שיגנו למדינה. לא יהיו אחרים שיגנו למשפחותיהם. הם נלחמו באומץ לב, במצבי קיצון, בערפל הקרב ובחוסר ודאות. הם חירפו נפשם עם מוטיבציה, עם רוח לחימה. הודות לחבורה הנפלאה הזאת, ושכמותם ניצחנו במלחמת יום הכיפורים. הודות לחבורה הנפלאה הזאת, אנחנו חיים היום במדינת ישראל. הם היוו דוגמה אישית. הם היו מאוד מקצועיים. הם היו אמינים, נחושים ודבקים במשימה.
המפקדים ידעו לקבל החלטות, אבל גם לקחת את האחריות על ההחלטות שלהם. לא כשזה הצליח זה הייתי אני, וזה נכשל זה אתה. הדבר הנוסף שהיה מיוחד לחבורה הנפלאה הזו, זה היכולת ליצור לכידות. היחד הזה בונה עוצמה. הערבות הדדית שלנו. המוכנות לסכן את החיים של החבר. הרעות. אחוות הלוחמים. אבל לא פחות חשוב מכל אלה, האמונה בצדקת הדרך. אהבת המולדת. ערך השירות. ההבנה שאין לנו מדינה אחרת. הנתינה למדינה ולא רק הקבלה ממנה. המוכנות לסכן את החיים של המדינה, בשביל המשפחה שלה, של החברה כולה. אלה היו לוחמים שישראל כהן היה אחד מהגיבורים שלה. החבורה הזאת כאמור נלחמה בצורה שבלתי ניתן להסביר אותה. במלחמת יום הכיפורים, גדוד 113 נלחם בקרבות הבלימה והתקפה משני צידי התעלה. גדוד 113 היה כמעט בכל הלחימה בחוד החנית של העובדה של ברק. הגדוד הסב אבדות כבדות מאוד לאויב, אבל גם חטף מכות קשות מאוד. במהלך המלחמה התחלפו בגדוד 3 מג"דים. המג"ד הראשון אסף יגורי נפל ב8 באוקטובר בקרב על גשר פירדן, בו גם נהרג ישראל כהן. הוא לא נפל בשבי. נפל בשבי. המג"ד השני מול הרמתי נהרג בקרב מול חטיבת טנקים מצרית 4 ימים יותר מאוחר, ב-11 לחודש. המג"ד השלישי זה אברהם, יחד איתו חצינו תעלת סואץ, ובקרבות קשים ועקובים מדם, הגענו לעיר סואץ והשתתפנו בכיתור הצבא המצרי להכרעתו. התחלנו את הלחימה בגדוד 113 מעל 220 לוחמים. 144 טנקיסטים על גבי 36 טנקים, ועוד 80-70 לוחמי חרמש. חי"ר. הגענו לסיומה של הלחימה רק 7 אנשים על גדוד המקום. אני והתותחן שלי שחררנו 7 טנקים ונפצעתי פעמיים ועוד 15 שרדו את שדה הקרב. נהרגו לנו בגדוד 84 לוחמים. נפצעו לנו מעל 140. אפשר לומר שגדוד 113 נלחם את המלחמה הקשה בין גדודי צה"ל במלחמת יום הכיפורים, במלחמה הקשה ביותר שחווה על ישראל מאז מלחמת השחרור. ואני דווקא אתרכז איתכם בקרב על גשר פירדן, שבו נהרג סגן ישראל כהן. ביום השני של המלחמה, 7 באוקטובר, מתקבלת החלטה בממשלה שצה"ל יצא להתקפת נגד כוללת בגזרת הדרום להשמיד את הכוחות המצרים שחצו ביומיים הראשונים את התעלה לשטחנו. בעצם היו 2 ארמיות מצריות בשטחנו, שבהם אלפי אנשי חי"ר ונ"ט, ארטילריה, טנקים התחילו לעבור את הקשרים לתוך האזורים האלה. הם נכנסו למערכים חפוזים לאורך כל קו התעלה בצד שלנו, מהתעלה בעוד 5-6 קילומטר פנימה, ואת זה מחליטים ביום השלישי של המלחמה, ב8 באוקטובר, לתקוף, לפגוע, ואם נצליח לכבוש שרים מצרים ולעבור לצד השני. אלא מה? ההחלטה הזאת כל כך מנותקת מהמציאות, שהיא מתקבלת הן לפיקוד הבכיר של צה"ל ולא לממשלה שום הבנה מה קורה בשטח. הם לא מבינים את המודיעין, הם לא מבינים את גודל הכוח שכבר חצה, אין עדיין יכולת לרכז את הכוחות על מנת לצאת להתקפה שיש בה הצלחה. לאחר ההנחיה לצאת להתקפה הזאת אין פקודות, אין תדריכים, אין מודיעין, אין ריכוז כוחות. כלומר, זה פיקציה. זה בלתי ניתן למימוש. אז מה שבעצם קורה ב8 באוקטובר, כאשר צה"ל לא מוכן למלחמה, להתקפה, קורה דבר נורא ואיום. גדודים באופן ספורדי יוצאים להתקפות. כל אחד בגזרתו. ועולים על המערכים המצריים שלא מכירים אותם, שלא מכירים את ההיקף שלהם,
וחוטפים את מכת חייהם. גם הגדוד שלנו חווה את החוויה הזאת, אבל הגדוד שלנו חווה את החוויה הקשה ביותר בגדודי צה"ל באותו יום נורא והיום, שאני קורא לה היום השחור במלחמת יום הכיפורים, ואחד מהימים השחורים ביותר בתולדות עם ישראל. אז מה קרה לגדוד 113? אני אתחיל איתכם ב-12:30 בצהריים. גדוד 113 אחרי 3 ימי קרבות שאני לא אפרט אותם, נמצא עם 20 טנקים מתוך ה-36 טנקים שהוא התחיל. רק שתבינו כמה טנקים כבר נפגעו ביומיים ראשונים. אנחנו עומדים לרגלי גבעות הברגה, מזרחית מהם. בשלב הזה שקט לחלוטין. אנחנו מזהים גבעות, נותנים לנו פקודה לטפס על הגבעות ולתפוס עמדות לעבר תעלת סואץ. מי עובד על גבעות הברגה, ואם יש ראיות טובה, יכול לזהות את המישור של 5 קילומטר לרגליו ולזהות את התעלה שמולה יש הקשרים המרכזיים שעליהם עברה הארמיה השנייה המצרית, ארמיה זה מספר דיוויזיה, לתוך שטחי. והפקודה אומרת לטפס לעבר העמדות, לתפוס עמדות, וגדוד 113 על 20 טנקיו מתחיל לטפס. שקט מוחלט, אף אחד לא יורה. ואני מראה משקפת, ומראות עיניים. 8 טנקים השטח השולט נעים לעברנו, ואני משוכנע שזו התקפה של טנקים מצריים. כי זה בא מתוך שטח שכבר נכבש על ידי המצרים. ונותן פקודה לאנשיי, עיקון לי ירי. אבל שנייה לפני שלוחצים על ההדקים, אני מבין שהוא משקלת זורש שזה טנקי בטון. למצרים אין טנקי בטון. זאת אומרת, אני מבין שזה טנקים ישראלים. אני עוצר את האש של כוחותיי, של הפלוגה שלי, ואומר להם, תמתינו. ניתן להם לעבור דרכנו, נראה מי הם, נשאל מה הם עושים פה, למה הם נעים לאחור, כשאנחנו נעים קדימה. הם ישראלים, זה טנקים של ישראל. ואנחנו עוצרים את האש, והם נעים לעברנו במהירות. הם עוברים דרכנו כמו שיער ומסרק. 10 מטר מימין, 5 מטר משמאל. אנחנו נופפים בידיים, צועקים שיעצרו ויסבירו. אין עם מי לדבר. אתם רואים בתוך הצריכים, מפקדים, חצי גוף בחוץ, אתם רואים עליהם את הטראומה על הפרצוף, את האימה בעיניים. אתה לא מבין מה שקורה פה. שמש, שמיים כחולים, חול זהוב. מה זאת האימה הזאת? מה זאת הבריחה הזאת? למה הם לא עוצרים? למה הם לא מסבירים? והם לא עוצרים, והם לא מסבירים. הם ממשיכים לנוע לאחור מזרחה כשאנחנו משאירים אחריהם ענן אבק גדול. ואנחנו עולים עם הטנקים הלאה לעבר העמדות בשטח השולט, ואין לנו מושג ואין לנו פשר למה שפה קורה. זה דבר שבלתי מובן לחלוטין. גדוד 113 מגיע לעמדות לבבות 1, 1.25, 1.5. אנחנו תופסים 20 או 19 טנקים את העמדות עבר תעלת סואץ. אסף יגורי המג"ד קורא לתדריך לסמג"ד דוד ילין, למ"פ ויטקין, לי, והסמ"פ של עמיקם שנפצע יומיים לפני כן, לתדריך. אנחנו עומדים זה ליד זה, מסתכלים לאחור ורואים את האבק שמשאירים הטנקים שחלפו על פנינו מזרחה, מסתכלים לחזית לעבר התעלה ולא רואים שום דבר, שהמיש מסנברת, וכשאנחנו עומדים שם אנחנו לא יודעים 3 דברים קריטיים לגדוד בפרט ולצבא בכלל. כל מה שנספר נמצא איתנו ישראל כהן. כל החוויה הזאת הוא עובר בעצמו. כשאנחנו עומדים שם אנחנו לא יודעים את 3 הדברים הבאים. אנחנו לא יודעים שדיוויזיה מצרית חונה מולנו במשטח, במישור בינינו לבין התעלה, שעברה ביומיים השונים את הקשרים, גשר פירדן והקשרים שלידו, מהארמיה השנייה, שהיא מונה אלפי אנשי חי"ר ונ"ט, קצת טנקים שהתחילו כבר לעבור, ארטילריה במחפורות מונחת לעברנו, מולנו, ואין לנו מושג שהיא שם, לא רואים אותה, וגם אין מודיעין שמספר לנו עליה. הדבר השני יותר חמור שאנחנו יודעים, ש3 שעות לפנינו, גדוד צה"לי, גדוד של הדיני, קיבל פקודה מאותן גבעות, לרדת מהגבעות, לנוע במישור, להגיע לעבר קשר פירדן, נכבוש אותו במסגרת הפקודה הצה"לית,
ולעבור לצד השני ולהתחיל אחרי שדה הקרב בתוך מצרים. התפיסה של מלחמת ששת הימים, נוסעים, יורים והם בורחים, זה לא קרה פעם. אבל גם הגדוד הזה יודע שדיוויזיה עומדת מולו. הוא יורד מהגבעות, נע במהירות לעבר המישור, לעבר התעלה, נכנס לתוך המערך המצרי, חוטף מכה אנושה, עשרות הרוגים ופצועים, עשרות טנקים בוערים שנשארים בשטח. השישה טנקים היחידים, או שבעה טנקים היחידים שיוצאים מגיא הריגה מהגדוד הזה, הם אותם טנקים שעברו דרכנו כמסרק, כסערות במסרק. זה ימים לאחר מכן הסביר לי, למה הם לא עצרו? למה הם לא הסבירו? למה הייתה להם אימה בעיניים? אני אומר את הדבר הבא, הם נמלטו מאימת הקרב, ואני קורא לזה היום הלם קרב. הדבר השלישי והקשה ביותר שלא ידענו, שבשרשרת הדיווח לבור במטכ"ל, בכל תחנות הדיווח הזה הולך ומשתבש כמו שאתם משחקים ילדים בטלפון שבור, וילד אחד לוחש מילה, המילה שמגיעה לאחרון שונה בחלוטין, מגיע לבור במטכ"ל ב-12 בצהריים, 8 באוקטובר, היום השני בשבוע, ההודעה שהגדוד הזה של הדיווח הצליח לעבור את הגשר לתוך מצרים. לאחר המלחמה, סיפר לי את זה קצין קשר ראשי באותה תקופה, מוסי קדרון, שימים היה אלוף, מפקד ראש אכ"א, שהוא ישב בבור, היות ובנו, אילן גדרון, נהרג לידי אחרי שחצנו את התעלה, והייתי אצלו הרבה מאוד בבית, הוא סיפר לי גם דברים שבדרך כלל לא מספרים אותו, הוא אומר לי, קיבלנו ידיעה, שאחד הגדודים של צה"ל חצה את התעלה, במסגרת הפקודות, ואנחנו במטכ"ל הרמנו כוס לחיים. צה"ל מתחיל לנצח, כך הבנו. ולאור ההצלחה כביכול, פקד הרמטכ"ל, שיש צורך לנצל הצלחה ולשלוח גדודים נוספים על מנת לחזק את ראש הגשר. והפקודה הרמטכ"ל יוצאת לגורדיש אלוף פיקוד דרום, ומשם היא יוצאת למפקד האוגדה ברן, ומשם היא יוצאת למח"ט נת לניר, המח"ט של החטיבה, ומשם היא יוצאת לגדוד שלנו, גדוד 113, ולא אשכח את הפקודה הזאת לעולם. אנחנו הסמג"ד והמג"ד והמ"פים יושבים, עומדים זה ליד זה בתדריך, מחכים לפקודות, ואנחנו שומעים בקשר פקודה של קצין האג"ם החטיבתי, לעלות על הטנקים, לנוע במהירות למישור, לחצות אותו עד הגשר, לעבור את הגשר לצד השני ולחבור לגדוד שלנו כבר עבר, ולחזק את ראש הגשר, ומוסיפים ואומרים בהמשך יביאו גדודים נוספים. אני לא אשכח את זה לעולם. הסמג"ד דוד דבלי אומר סוף כל סוף אנחנו לא רשומים. מישהו שולט את הציר, מישהו כבש את הגשר, הציר פתוח, כי עד עכשיו הם כמובן רשומים בקרוב. והמג"ד אסף יגורי שואל, על איזה גשר? הרי אין גשר ישראלי. אז החטיבה אומרת גשר מצרי שהגדוד הראשון כבש. דרך אגב, הגשר מצרי אפשר לתת את הטנקים שלנו. אבל זה נעזוב כזה. ואיפה הגדוד שעבר ואיפה האויב, והתשובה אומרת של החטיבה לא לשאול שאלות. כל דקה חשובה. לנוע במהירות ולחבור לצד השני, ובעקבותינו יגיעו גדודים נוספים. אנחנו עולים על הטנקים. הפקודה ניתנת. המג"ד אסף יגורי נותן פקודה לשלושת המ"פים, 19 טנקים, שישראל כהן סגן ממפקד מחלקה בפלוגה של ויטקן, לנוע קדימה, לרדת מהגבעות, לנוע במישור לעבר התעלה, לעבור את הגשר המצרי שנכבש על ידי כוח שלנו, ולחבור לכוח שלנו בצד השני. וכפר שמג"ד שירון נותן פקודות, נוע סוף. לגדוד 113 יוצא, אני אומר, כמעט לדרכו האחרונה. למה כמעט? תבין. אנחנו יורדים בגבעות, נכנסים למישור ונעים במהירות לעבר תעלת סואץ. השעה 2 בצהריים, 2:30, שמש מסנדרת, שקט מוחלט, חול ואבק, התנה ואתה לא מזהה דבר.
אתה לא רואה מטר ימינה, מטר שמאלה, שקט. רק קולו של המג"ד נשמע בקשר. לנוע מהר, לנוע מהר. ואנחנו נעים מהר. קילומטר, ועוד קילומטר. אחרי 2 קילומטר במישור, שאנחנו 3 קילומטר מתעלת סואץ, אני מסתכל ימינה ושמאלה, ופתאום אני רואה חיילים מצרים בשוחות משמאלי. חיילים מצרים בשוחות משמאלי. אני מבין שאנחנו בתוך מערך מצרי, אבל לפני שאנחנו מגיבים למה שאנחנו רואים, מתחילה אש תופת שאי אפשר לתאר אותה. מאות פגזים עפים בתוכנו, אנחנו בתוך הדיביזיה המצרית, הם לא עושים חשבון לאף מצרי, הם יורים על החברים שלהם ויורים עלינו על מנת לעצור אותנו בכל מחיר. גשם של רקטות, גשם של טילי מונטט, היום הופך ללילה, אבק, אש, הפגזים שמופיעים ליד הטנקים מרקידים את הטנק. אתה מרגיש תופת נוראית ואתה נע קדימה. כמובן אתה לא רואה את הטנקים של הפלוגה, אתה לא רואה את הטנקים של הגדוד, וככה כל חבריי. פשוט בתוך תופת, בתוך דיביזיה מצרית, נעים, כשהמג"ד כל הזמן אומר, תנוע מהר, תנוע מהר. ואנחנו נעים מהר. אני מכניס את ראשי לתוך הצריח, ענת לא להיפגע מהתופת. ואז ממש שנייה אחרי זה, פגז ארטילריה פוגע לי במצריח, האנטנות של הקשר עפות נקראות, המקלעים של הסיפון עפים, התותח מפסיק לירות, אבל הטנק ממשיך לנסוע. גוש פלדה שאין בו שום תכלית. אתה לא יכול לתת פקודות, כי אין לך קשר. אתה לא יכול להשיב אש, כי אין לך תותח ומקלעים. והטנק ממשיך לדור קדימה. ואני נמצא באחד ההתלבטויות הקשות ביותר בחיי. מצד אחד, אני מבין שכתרגולת של שילונר, שהטנק נפגע, אתה לא יכול לשלוט את הפלוגה, אתה לא יכול להשיב אש, אתה צריך לחלץ את עצמך ואת הצוות שלך, לפחות להציל את הצוות. כי אין שום תכלית בהיותך בתוך הברוך הזה, אתה לא שולט על אף אחד. אבל אני מרגיש אחרת. אני מרגיש שאני מ"פ של החיילים שלי. אני אלחם איתם לחיים ולמוות, אני לא אמתוש, ולא משנה אם אני שולט בעניין או לא שולט. לא אסלח לעצמי בחיים, אם אני אעזוב אותם בשעתם הקשה ביותר. והטנק שלי ממשיך לנסוע קדימה. גוש פלדה שאין לו שום תכלית, ורץ לתוך התופת, בתוך התופת. ואז קורה הדבר. המג"ד אסף יגורי נפגע בטנק. הוא לפני שהוא מחלץ את עצמו מהטנק הפגוע, הוא מצליח לשדר לגדוד לסגת לאחור. היות ואני כנראה קרוב מאוד אליו, 20-30 מטר, אני שומע את הפקודה, אף על פי שאין לי אנטנות. גם כשאין לך אנטנות, אם אתה במרחקים של כמה עשרות מטר, אתה עוד יכול לשמוע. הבסיס של האנטנה מאפשר לך את השמיעה. כשאני שומע את פקודת הנסיגה של אסף יגורי, אני נותן פקודה, והנהג שלי יעצור, לא מסובב אפילו את הטנק, ואומר לו נהג רוורס. ואני מתחיל לנוע ברוורס, כאשר כל מה שאני עושה, אני משדר לפלוגה שלי לסגת לאחור, לסגת לאחור. עד עצם היום הזה. אני לא יודע מי שמע את הפקודה, משום שהקשר לא יוצא מעבר ל-20-30 מטר ממני. אבל אני ממשיך לשדר, אולי מישהו שומע, אולי מישהו יבין, אולי מישהו ינוע לאחור כמוני. לאחר 2 קילומטר ברוורס, שיש קצת יותר חלשה, אני מסתכל ימינה ושמאלה ורואה שיחד איתי יצאו רק עוד 3 טנקים. רק 4 טנקים יצאנו מהקרב. אנחנו רואים פצועים שוכבים ליד טנקים דוהרים, ומפנים אותם על הסיפונים של 4 טנקים, כולל שלי, ומחלצים את הפצועים לאחור. כשאני עוד 100 מטר לאחור, אני מגיע לאזור של נת קניר, שהיה לה טנק ומנסה להתקשר. אני מבין שהמח"ט, נת קניר, מנסה להתקשר למג"ד. אני מגיע עם הטנק שלי, טנק המג"ד, יורד מהסיפון, עולה על הסיפון שלו ברגל, ואומר לו, המח"ט, יצאנו רק 4 טנקים, כל שאר הטנקים נשארו בפנים, בתוך היעד המצרי. חילצנו איתנו כמה פצועים, אני מבקש לך אישור, אני אומר לו, להיכנס שוב ולנסות לחלץ פצועים נוספים. אומר לי המח"ט, נתקה, זאת טירוף, אבל תעשה מה שאתה מבין. בשלב הזה נתקה מקבל פקודה לנוע 4 קילומטר מאחור למפקדה של ברן להסביר מה קרה. נתקה מבין, ככה הוא רוצה להבין שהקרב הוא יהיה נורא והיום, אבל הוא מסתיים. הוא נותן לחייקה, הסמח"ט, אחריות על הגדוד,
והוא יוצא לאחור. בשלב הזה אני מתחיל שוב לנוע עם הטנק לעבר היעד. בשלב הזה הכל שקט, אף אחד לא יורד. שלושת הטנקים שיצאו איתי נעים לאחור לשטח השולט. ואני מקווה שאיזה חיילים שקפצו מטנקים בוערים זוחלים לעברי, ואני אצליח לחלץ אותם. הרי למרכז היעד אי אפשר יהיה להגיע. ואני מתקדם. שקט מוחלט. אני מרים משקפת, ואז אני רואה את האימה בעיניים. אני רואה 2.5 קילומטר ממנו לעבר התעלה, את כל הטנקים שלהם. רובם עולים באש. וסביבם מאות חיילים מצרים. רק לפני כמה דקות הייתי בעיניהם. לשם אי אפשר להגיע. אני ממשיך להתקדם, אולי מישהו בכל זאת יגיע אליי. אני לא מזהה אף אחד. המצרים מזהים אותי. והולכים לראות אש תוקפת על הטנק שלי. ואז אני רואה דבר שלא ציפיתי שאכן יקרה. אני רואה שהמצרים מתחילים לצאת מתוך העמדות, טנקים, נגמשים, מאות אנשי חי"ר, בפריסה של סדר גודל של 2.5 קילומטר, אני מעריך שגודל חטיבה בערך, מתחילים לנוע לעברי לעבר השטח השולט, שממנו יצאנו לקרב. זה ברור לי שאם המצרים יתפסו את השטח השולט, צה"ל ישלם מחיר דמים על מנת להחזיר את השטח הזה בחזרה לרשותו. אני רץ עם הטנק בחזרה אל השטח השולט, ומה רואות עיניי? את אותם 3 טנקים שיצאו איתי משדה הקרב. חיילים יושבים לרגליהם, ראש בין הרגליים, ראש בין הידיים, עמומים, בוכים, בטראומה נוראית. חלק מהטנק שלהם נפגע והמשיכו, אפשר להשתמש בהם. חלק מחבריהם נהרגו. ואני רואה את ההתקפה המצרית, ואנחנו רק 4. כל היתר נסוגו לאחור. ואני ניגש לחיילים ומנסה לשכנע אותם שיעלו בחזרה לטנקים. זה בעצם מה שאני קורא אומנות הפיקוד ומנהיגות. איך לקחת חייל שעובר כל יום טראומה ולהצליח לשכנע אותו שימשיך להילחם על הבית, על המשפחה, על המדינה. הייתי עובר אחד, מחבק אותו, נותן לו תפיחה על השכם. והצלחתי לשכנע אותם לעלות בחזרה לטנקים. אני החלפתי את הטנק שהפגוע שלי עם טנק אחר שלא נכנס לקרב, והיה תקול, תיקנו. אנחנו יודעים 4 טנקים אל מול החטיבה המצרית המסתערת, מגיע קצין האג"ם החטיבתי. ואומר לי, מה אתה עושה פה? כי החטיבה נתנה פקודה שכולם נסגרים מגמה אחת לאחור, ואז נתרגל להתקף מחדש את הכוח המצרי שיכבוש את השטח. אמרתי לו, תקשיב טוב, אם אנחנו נענו לאחור ונצטרך לכבוש את השטח הזה מחדש, נשלם פי 100 יותר ביוקר. צריך לעצור אותם בכל מחיר. הוא אומר, איך תעצור? אמרתי, אני אנסה לעצור. אל תגידי לי לנסוע אחורה, תביא לי כמה טנקים לעזרה, אומרת המקורב. לקח איתו את הזחלמים של פלוגת החי"ר שישבו קצת מאחורה, ונשארנו 4 טנקים, כשהוא הבטיח לי לנסות להביא טנקים נוספים. ופה אני לוקח את החלטת חיי. כשהם מתקרבים והם בטווחים של 2.5 קילומטר בפריסה, ומתחילים להגוף למין ושמאל, ואני מבין ש4 טנקים אי אפשר לעצור אותם, אני מחליט לקחת החלטה, שזה עוד תר"ש או צל"ש, אני החליט לרדת עם 4 טנקים למישור, לנוע שוב מול ליבת החטיבה המצרית, לקוות שאנחנו נגיע קרוב ככל האפשר, ואנחנו הראשונים שנראה ונפגע בליבת הטנקים המצריים, ובדרך כלל שם יושבים הפיקוד הבכיר, לפחות המח"ט, ואני אומר לעצמי, נהרוג שם את אחד המפקדים הבכירים, בטח את המח"ט, ההתקפה תיעצר, כי לא יהיה מישהו תפקד עליה, כך פיללתי, כך אמרתי, כך עשיתי, ונתתי פקודה ל4 טנקים לצאת לדרך. ירדנו מהגבעות, נכנסנו למישור, אנחנו נקודות קטנות, זהירות תחומות בשטח ענק תחום, שהן לא בדיוק יכולים לזהות מה זה. ופיזרתי את הטנק במצב כזה שלא יראו אותנו ביחד, ונענו לעבר חטיבה המצרית. אני תמיד מדמה את זה כמו קרב נפוליאון שנעים עם החניתות, ומי שדוקר ראשון חי, ומי שדוקר לא מצליח לדקור מת. אנחנו רצים לעבר חטיבה המצרית, הם לא מזהים אותם. נקודות קטנות שנעות במרחקים גדולים אחת מהשני. אנחנו מגיעים למאות מטר מליבת החטיבה המצרית. כל פגז בטווח הזה אנחנו יודעים לפגוע. אני נותן פקודה, עצור וירי. פקודת אש. אנחנו כולנו בבת אחת פותחים בירי של פגזים. במטח האש הראשון
4 טנקים מצרים נפגעים ומתפוצצים, ואז אתה רואה את האנדלוסיה ואת כל הבלגן שקורה בתוך הליבה של החטיבה, הם לא מבינים איפה זה בא, ועד שהם מתארגנים אנחנו ממשיכים לראות ולפגוע בעוד ועוד. קצין האג"ם החטיבתי מצליח להביא מספר טנקים ששרים 2 קילומטר מאחורינו על הגבעות ויורים גם הם, ואנחנו ככה מנהלים אש כשהם עדיין לא מסתדרים עם עצמם, פה ושם יורים ולא פוגעים. אחרי חצי שעה 20 טנקים מצרים בוערים ומתפוצצים, וכפי שפיללתי, כנראה בליבת החטיבה המח"ט שנהרג, ואנחנו בעצם מביאים למצב שהחטיבה המצרית נעצרת, נבלמת. השעה 6 לפנות ערב, החושך יורד. אני חוזר עם 4 טנקים לאחור אל השטח השולט. ורק אז אני מתחיל להבין, ואת זה השלמתי עוד חודשים ארוכים אחרי זה, מה קרה לקרב, לגדוד בקרב הזה. בקרב הזה איבדנו 35 מפקדים וחיילים. הנגד אסף יגורי שקפץ מהטנק מצא מחסה בבור ארטילריה בתוך היד המצרי, נתפס, היה השבוי הבכיר של צה"ל במלחמת יום הכיפורים עם חלק מצוותו. הסמג"ד דוד ילי נהרג. 2 המ"פים שהשתתפו נהרגו. רוב חיילי ומפקדי צה"ל, הגדוד, נהרגו בקרב הזה, כולל סגן ישראל כהן, וגם ביומיים שלפני כן. רק לפני 3 ימים יצא הגדוד לקרבות עם 36 טנקים. אחרי 3 ימים נשארנו רק 4 טנקים מהגדוד המקורי. הייתה לנו דילמה קשה. האם להמשיך כגדוד או לפזר את הטנקים מן הגדודים האחרים? הפור נפל. החלטנו להמשיך כגדוד. אבל בהבדל אחד קטן. מרגע זה ואילך אנחנו לא גדוד של 36, לא של 20, לא של 10. מרגע זה ואילך אנחנו גדוד שכל כולו 7-8 טנקים לכל היותר. כל יום הרוגים, כל יום פצועים, כל יום טנקים שנפגעים, כל יום קציני, אנשי ההחזקה שלנו, החימוש שלנו מתקנים טנקים גדולים. אנחנו לעתים חוטפים טנקים טועים שמסתובבים בשטח מיחידות שנפגעו אותם, ושומרים על מסגרת של 8-9 טנקים, לעתים 10, וככה ממשיכים, כולל חציית העל הסואץ, כולל הגעה לעיר סואץ, כולל כיתור הארמיה השלישית. אומר את הדברים הבאים וזה לסיכום. את מלחמת יום הכיפורים לא ניצחו הגנרלים. את מלחמת יום הכיפורים ניצחו החיילים והמפקדים הזוטרים. מפקדי הכיתות, מפקדי המחלקות, מפקדי הפלוגות, מפקדי הגדודים, שלחמו באומץ, בחירוף נפש, במצבי קיצון, שהבינו חלקם שמחר הם לא ישבו במעגל של התדריך, והם המשיכו כי הם הבינו שנחלו. הודות לחבורה הנפלאה הזאת, שסגן ישראל כהן נמצא ביניהם, ניצחנו את המלחמה. הודות לחבורה הנפלאה הזאת, אנחנו חיים היום במדינת ישראל. ועוד משפט. ישראל כהן, סגן ישראל כהן, שאני מכיר אותו מצוין, נלחם בדודה של ויטי. הקרב שתיארתי לעצמכם ב-8 באוקטובר, הוא הטנק חטף גביה. הוא היה מפקד מחלקה. תוך כדי הקרב, תוך התנועה פנימה, לתוך השטח הפתוח, והוא נהרג. יוסי קליין, שהיה תותחן שלו, שיושב בינינו, פרופסור יוסי קליין, איפה אתה? תרים את היד. הוא צנוע מזה, הבחור הזה. הוא התותחן של הטנק של ישראל כהן. הוא לוקח פיקוד על הטנק, והוא עשה בדיוק מה שאני עשיתי. הוא החליט להמשיך. לא לחלץ את הטנק לאחור, כי כל טנק חשוב. וכל אחד פחות, הסיכון האחרים יותר גדול. והוא כמפקד שמחליף את ישראל כהן, ממשיך לדור קדימה. ואז חוטפים עוד פגז. אבל הפעם זה נותן מכה ולא עוצר את הטנק גם, וממשיכים לדור קדימה. רק הפגז השלישי בטנק של ישראל כהן, שנמצא כל הזמן בפנים, הוא נמצא בפנים או שנמצא בתוך הטנק? עוצר את הטנק, הנהג נפלט מתא הנהג, הם כולם פצועים. קופצים מהטנק הפגוע, כבר אי אפשר לנוע קדימה, ומתחילים לנוע רגלית במשך 1.5 שעות.
על הקוליס לאחור, בתוך היד המצרי, תחת אש תופת. ורק לקראת סוף הדרך, אם אני לא טועה, לחלץ אותם איזה טנק ונותנים אותם לשטחים הפתוחים, הם נשלחים לבית חולים. יוסי קליין, שנמצא פה איתנו, שוכב פצוע בבית חולים, אבל מחליט לברוח, וחוזר שוב למלחמה, מצטרף לגדוד של זקן, נחמן זקן, חוצה איתו את התעלה, מגיע לעיר סואץ, נכנס פנימה, גם שם יש מלחמה הירואית. מה שבעצם אני רוצה להגיד לכם, שרוח הלחימה של הדור שנלחם אז, של המוטיבציה, הייתה כזאת שרבים מאוד שנפצעו לא פינו את זה. משום שהם הבינו שהם חייבים להיות. להגן על המדינה. ישראל כהן וחבריו נלחמו כמו היום. וכפי שציינתי קודם, הודות להם, הם חיים במדינת ישראל. תודה רבה. תודה רבה לאלוף בריק שהעיר את עינינו. ביום הלחימה הוקפצו לטנק של ישראל 3 בחורי ישיבה, שזה עתה סיימו את קורס המקצועות, נהג, טנק, קשה ותותחים. ישראל, חיליק ויוסי. הם למזלם יצאו בשלום מהמלחמה, ואחרי המלחמה באוקטובר באו לבקר את הוריי, ואבא קרא להם קינדרלך, יעני ילדים. עמד איתם בקשר כל השנים, סיפר לי על כל תואר שקיבלו על נישואיהם בחייהם. אחרי שאמא ואבא נפטרו לפני יותר מ10 שנים, חשבתי שהקשר יתנתק וישכחו אותי, אבל זה לא מה שקרה. הם מגיעים לכל אזכרה, מתקשרים בהרבה חג, מספרים על שמחות ועצבונות, בקיצור שומרים על קשר. היום רק יוסי, איפה אתה? כן. היום רק יוסי נמצא כאן, והוא יספר משהו קצר מהמלחמה, משהו שטרם סופר. אז פרופסור יוסי קליין, באוניברסיטת בר אילן, בבקשה. נכבדותיי, נכבדיי, נעמי המלכה, ראש ישראל, רותי, ליאת, רותי ואיצ'ר, ליאת ועופר, ומם שנמצא איתנו כאן, אלי דוד שהצטרפו בפירדן. נמצא פה אלי? הוא היה? אלי? אלי פה. אלי דוד, מנהל בגדוד שהצטרפו בפירדן. במשפחתי ששומעים במשך כל העת על תנועתו של ישראל, אנשי הגדוד, כל השותפים הנכבדים. כל השותפים הנכבדים. זכיתי, אנחנו צוות זכינו להכיר את ישראל, זכרו לברכה, במשך פחות מ2 יממות. החל ממוצאי יום כיפור, בבית דרס בעמק, שם התגייסנו, ועד נפילתו בתשרי 8/10, בערך בשעה 2:45, אני לא מדייק. הוא הקסים אותנו מהרגע ראשון, לא הכרנו, השיבוץ זה השיבוץ אקראי, כל אחד חיפש את עצמו צוות בבית דרס, השיבוצים המקוריים לא עבדו, בגלל כל הלחץ. ואני אומר את זה לא כמס שפתיים, הרגש מיד שיש לנו לא מפקד, אלא אח גדול של משפחת הטנק, עם הרבה מאוד רגישות בין אישית, קדמה אישית, הוא דאג להשיג את הזיווד של הטנק, כל אחד מצוותי הטנקים ניסה להשיג כמה שיותר זיווד את ציוד הטנק, כמה שיותר תחמושת, היה שם לחץ די גדול, והוא בשום שכל, הרבה רגישות, הצליח להשיג לנו מהציוד. בסופו של דבר, כשהצלחנו להגיע, אחרי כל המאמצים שלו, ל30 פגזים בסך הכל,
שבטנק אמורים להיות 72 פגזים, זה יצא למלחמה. אבל אם כך, החרשתי. גילינו עוד דבר, שהתותח מקולקל. בדקנו מדיד הירי, התותח מקולקל. ישראל חיפש איזשהו טכנאי שיתקן את התותח, לא בנמצא. כך יצאנו עם טנק, עם תותח מושבע, 30 פגזים, על אור חמי מדבר, אני גם חושב על זה באותו מצב, אבל נשאר בנו איזו אווירה מאוד מאוד טובה. על גבי מובילים, יצאנו לכיוון סיני לפנות בוקר, הגענו בסופו של הקרב, שבו ברומני, שבו האלוף בריק ניהל קרב בגבורה נגד חוליות קומנדו שהסתתרו, וגם לקח חלק מתוך איתור העוז שלו. אנחנו כמובן לא נתנו חלק בקרב, הגענו ממש בסופו, ראינו את הנפלים, את העשן שם, אבל לא השתתפנו. המשכנו הלאה, לא אספר כל הפרטים, מבחינת מיותר, כן נתנו חלק מיום ראשון בלילה במאמץ בחילוץ מחולצי מוצב מילאנו על שפת התעלה ליד קנטרה. ועוד פעם, כל הזמן הזה ישראל תפקד ברגיעה, זה מאוד הרשים אותי. החוץ היה לחץ גדול, לחץ הקרב, אבל הוא בהוראות העדינות שלו, ברגישות שלו, כאילו בתוך הטנק, הכל טוב, הכל יפה. בגלל שלחלוטין רגועים, זה מאוד משמעותי לתפקוד. אגב אמר לכם, הכימיה הזו שנוצרה ברגע היא לא דבר של מה בכך. כפי שאמר אלוף בשלב יותר מאוחר, הצטרפתי ליחידה אחרת, ומה שקרה בתוך הטנק ביחידה האחרת, נוצר קונפליקט בין מפקד הטנק לבין הנהג. הנהג לא הסכים לקבל את התדריך של המפקד. זה הקרב בחוץ והקרב בפנים. אז כישוריו של ישראל, באמת בניווט הצוות בצורה כל כך רגישה, כל כך עדינה, אמרתי, האח הבוגר, לא המפקד, הותירו בו מראש מאוד חזק. למחרת הבוקר, בנגבית השני לעשירי, בבוקר, ניהלנו קרב ליד קנטרה, נגד כוח שריון מצרי, זה היה הקרב השריון הראשון שבו נתן חלק. הקרב לא היה בנתונים קלים, הוא היה במרחקים של 3.5 ו4 קילומטר. טנקים של אז התקשו לפגוע באותן מטרות, אבל ישראל כיוון אותי כתותחן בצורה טובה מאוד, ולכן הצלחנו להגיע לביצים לא רעים. השמענו כמה טנקים מצרים, פגענו זיהי לא מעט חיר, טיפה בים מכל מה שהיה, ואני אולי בחוצפתי משהו, גם לרגיעה גדולה שלנו, נשארתו עומדת כאן, אמרנו ישראל, בבקשה תן לי את העץ שלך. רשמתי על גבי צו הגיוס, כמו להיסטוריון, מה אנחנו פוגעים תוך כדי קרב. הצו עדיין ברשותי עם רשמי איתו של ישראל. זה היה הדבר העצום בין מה שקורה בחוץ ובין מה שקורה בטנק. זה ישראל. בין אותו קרב ובין הנסיעה קצת יותר מאוחר בפלגן, היה איזה פסק זמן קצר, יצאנו מהטנק, ישבנו לסיפון, כולנו ביחד, סיפון הטנק. סיפרנו זה על זה, על דברים שונים. ישראל סיפר בשמחה על משפחתו, רותי, על ליאת, גם סיפר על תינוק שבדרך, אבל מפתיע, עופר, סיפר על כך. ועוד פעם, הייתה אווירה שנוצרה, כימיה שנוצרה בזמן קצר, יוצאת מן הכלל. המשכנו, לאחר מכן מאותה פקודה שסיפר על בריק, לכיוון הפלגן. ישראל ביקש מהמג"ד, מאסף הגורי, לנוע קצת מאחור, לפני שיצאנו עבורים 30 פגזים. כליתי זמני במצרים ב-22 פגזים עד אז. עומדים לחצות את ענן סואץ, כביכול, מ8 פגזים. ישראל הבין עוד פעם שלא נכון להיות בחוד החנית, עדיף עוד פעם, בהחלט להסתער, אבל לא ממש בחזית. ביקש מאסף, אסף כנראה אישר לו, שמעתי בקשר, לא הכל כתותך מתוך לשמוע בקשר, וכך נענו. לפתע ראיתי טיפות כמו גשם בחול. רגע למדתי מה זה, קיץ, שמיים פתוחים. זמן קצר הבנתי, זה לא טיפות, אלא פגזים, כפי שאמרנו בברית, גשם של פגזים. ארטילריה, טילים, הכל. את השלב הבא אני לא זוכר, את הפגיעה הקטלנית בטנק שבו נפל ישראל אני לא זוכר, שיבדתי לרגע את ההכרה, הייתה לי פגיעת ראש.
יומיים לאחר מכן אמר לרופא בית חולים שאני בר מזל, שהרסיסים נעצרו מספר מילימטרים מוחי, וברוך השם התעוררתי, אחרי זמן מאוד קצר, ראיתי את אשר קרה, בצרי הבנתי שישראל אינו בין החיים. ניסיתי ליצור קשר, להודיע על מצבנו, אבל כל הקשר היה מנותץ, גם בתוך הטנק, וטווס חדר בתוך הארטילריה, בתוך הצריח, כך כתוצאה מכך כולנו נפצענו. ואכן המושג נסיגה לא היה בכלל בתודעתי, וצעקתי לנהג, צעקתי כי הקשר היה עמוס איכשהו דרך הפתח בין הצריח לבין הנהג, צעקתי לו חיליק, אגב, הוא לא נמצא פה כמותח ביום בראש השנה, הוא בהחלט מגיע כל פעם לסדרות, צעקתי לו דרך הצריח, חיליק תתקדם הלאה. וכפי שאמר לנו בריק, גם פעם אחת, גם פעם שנייה, על כל סיפור החילוץ לאחר מכן לא ארחיב, רק אומר דבר אחד, גם בשיקול דעתי היה, בהתקדמות קדימה, עדיף לשם היחידה יחד. מי יודע מה קורה מאחור? כפי שאמר לנו בריק, היו שם עשרות, מאות מצרים, נענו על החור, זה לא סיפור של הצלחה, עדיף להיות יחד עם הכוח, גם סיפרו לנו שחצינו את התעלה, אז הנחתי שגם נגיע לאיזשהו מקום שבו אולי נוכל לקבל טיפול. אגלה את אוזניכם, נסענו לעבר גשר כדי לחצות אותו. חקרתי לאחר מכן, לא היה שם גשר. היה שם גשר הפרדן, גשר רכבת, עשרות שנים לפני מלחמת הכיפורים. צירי הגשר פוצצו על ידי צה"ל במלחמת ששת הימים. הגשר היה בלתי אוויר, אגב הוא היה בחליצת רכבת. הגשרי המצרים הפעילים היו מספר קילומטרים צפונה ודרומה, לא למקום שנסענו, ולא הגענו לשפת התעלה ממש, ומגלים אין גשר. יגיד כצה. אגב, אני אבקש את הנועם, זה את הנועם, עם המצגת, רואים את זה פה, תראו. אנחנו נראה פה, אנחנו נעשה ננו, זה השטח שפה תראו לנו בריק, ננו, אנחנו רואים פה אותו מקום שבו אנחנו נעצרנו, זה מושבת לחלוטין. ראיתי גוש פלדה קדימה, לא ידעתי אז מהו, היום אני יודע שזהו הטנק שעשה פיגורי, כאן השלושה קדמים, ואתם רואים את המרחק שלנו מתעלת סואץ. וכדי להבהיר את עוצמת האש הייתה שם, נראה עוד שקט אחד. הצלחתי להשיג מ... אני יודע שעבדו את כל מי שהיה. תראה איפה הוא המקור של זה. הצלחתי להשיג ממיטל למערכת הטכנולוגית מודיעין של חיל האוויר טצה שצולמה מגובה 20 קילומטר יומיים לאחר הקרב. ונגיד לך, לא היו לאחר מכן עוד כבוד מקום, אבל הוא נתפס כדי שמרנו את הכלבי המצרים. וכל אותן נקודות שחורות שרואים באותו שטח הם פגיעות של פגזי הארטילריה. אמר לאותו איש מומחה מטל שמלווה את אותה יחידה שנים רבות, הוא אומר שהוא ראה אלפי תמונות של אזורי קרבות של ישראל, לא בדיוק מקום מדינה קצת בהמשך שהיו כבר תוצאות, ועד זמן שהגענו, הוא מעולם לא ראה אזור כל כך מפגז, ותשימו לב, זה אחרי יומיים, כשיש בחולות יונות סיני ודברים מקסים, ואף על פי כן, לנו דוגמה של שטח בעצם מה שאנחנו עוברים. אני רוצה לדלג וכמעט קצר. אחר השיקומים מהקצה השנייה במצרים, חזרתי לגדוד כמתק, יום אחד שאני נמצא בתוך הצריח, רואה דמות מעליי, זהו המג"ד, אז, סגן אלוף דאז, אלוף בריק, הוא פונה אליי יוסי, יודע את הסיפור שרץ בשטח, אמר, האם אתה מוכן להשתתף בחיפושי נעדרים? אמרו שטח הזה בידי מצרים וכדאי איזשהו מסע ומתן למצרים שיוכלו להיכנס לשטח לחפש. לא אמר לו באותו רגע, אבל חזה בלי שחלחלה ברגע ראשון. אני אכנס לתוך טנקים גבוהים חודשים אחרי, אני מסוגל, התעשתתי ברגע ואמרת וזו משימה ראשונה במעלה. אין אפשרות להגיד לו, רק כן. אז מיד ישבתי כן,
המצרים או היתר לקח חודשים בודדים עד שבפרט הצלחנו להגיע לשטח, בתוך שטח הארמיה המצרית, כאן בתוך השטח הזה. מצאנו את מי שמצאנו, והיו כמה משלחות בסריה. במשלחת שלנו, המצרים לא אפשרו לו להגיע לטנק שלנו, הטנק שבו היה ישראל. היה לא רחוק, הגענו לטנק שעשה חיבוי, אבל לא לשלנו בסיבה הייתה פשוטה. המצרים בנו ליד הטנק מתחם מנהלה מצרי. ומשום אף לא הסכימו שנכנס לתוך מתחם המנהלה הזה. אז חזרנו בפח נפש, אומנם מצאנו שם נופלים מטנקים אחרים, אגב, גם מעט מגדוד 19, שסיפרת על לפני. אבל את ישראל לא יכולנו להביא לקרב ישראל. יתרה מכך, המצרים בכלל זלזלו ורצו להחזיר את הנופלים ארצה. רואים את ההרוגים שלהם שם, הם לא ייחסו בכלל שום חשיבות להרוגים, אלא להוציא של אחמים. ופה התמזל המזל. אחרי חודשים ספורים הגיעה פנייה לנשיא סאדאת, שביקש לחפש אחיין שלו שנפל במטוס סוחוי בסיני. חיפשו אותו, מצאו אותו, אגב מי שמצא אותה הייתה אישה בדואית, ולא בעלה שפחד. והמידע הגיע למשה דיין, הנה מצאו את אותו אחיין, דיין סירב להחזיר אותו, אבל יחידת איתן עם ירח פרן שמוצא את ישראל, שכנעו אותו, הוא תחזיר אותו, שלח לפחה על פני המים, ברוב היום תמצאו, בסוף תקבל תמורה. אכן החזירו את אותו אחיין בלי שום תמורות מיידיות, אבל פנו לשר החוץ האמריקאי קיסינג'ר, ואמרו, תעזור לנו לשדר את המצרים שיפתחו ויגלו נכונות לפתוח את השערים בפני נהדרים בתוך מתחמים צבאיים שלהם. קיסינג'ר נסע לקהיר, פגש את סאדאת, קיבל מכתב ובו היה כתוב, מי שמחזיק כתב זה, נא לפתוח בפניו כל מחנה בכל מקום, ובכך אותם בעצם פתחה גם האפשרות להיכנס לתוך אותו מתחם מצרי. אני נותן פה את כל הקרדיט לאדם שהכיר אותנו, ירח פרן. לא מקיבוץ עין קיבוץ האון, כן. שהוא היה איש איתן שבאמת מגיע לו צל"ש, כל מה שעשה ניסיתי גם להשיג עבורו פרס ישראל לא עלה בידי. הוא הביא הרבה מאוד הרוגים, ולא רק מלחמת יום הכיפורים בקרב ישראל, מהרבה מלחמות. כאן שם הייתה שמות עם היחידות פרס ישראל, כך או כך. הוא עם הסיפורים שלי, סיפור 8 פגזים שעכשיו לא אספר עליו, בצורת הפגיעה הבאה, הוא מצא. כל אותה תקופה שבין לבין, אני מוכרח לומר שהיינו בתחושה, צוות תחושה נוראה, אנחנו ידענו מה שקרה, המשפחה, רותי, ההורים, נעמי, לא ידעו, אולי חלחלה מהמחשבה, אבל לא ידעו, והיינו מנועים לספר. דומני שפעם אחת ביקשו מאברי, אתה תקן אותי כמובן לא מגיע לילה מיתלה, או אני טועה. מישהו הגיע לילה מיתלה ושאל קצת, כן סיפרתי לו, התחושה נוראה, אנחנו יודעים מה קרה, אבל צה"ל אסר לנו לספר. כל פעם אני באמת הרשת למשפחה שבויה כל משפחות הנופלים. להערכה עצומה על אותם שעמדו בגבורה באותו מצב. ואני רוצה באמת לחתום ברכה למשפחה שימשיכו באותה מורשת של ישראל ובאותה רגשית בין אישית שחשובה לכולנו. ישראל וסיפורו ומורשת צרון ברזל במשפחתנו, ועוד נכדי גם הגיעו למשפחה היום, ואני מאחל לכולנו במסגרת השנה הטובה שהיטיב ברוח הדברים שאמר ראש המועצה, שהיטיב לשמור על אחדות המסגרת הלאומית מתוך כיבוד והערכה של הפסיפס המגוון הפנימי בתוך אותה מסגרת. גם אלי דוד, איפה אתה? הוא גם היה עם ישראל, הוא גם היה עם ישראל ונשאר חבר של רותי ואיצ'ה עד היום, חבר טוב, ויש לו מה לספר, נכון? קצת, כן, בקיצור אם אפשר, כי אנחנו יש הכל. אני מסתופר, אבל אני ממילא. לא, אני לא.
שמי אלי דוד, אני הייתי קולגה של ישראל, ועל הרקע המלחמה והמלחמה עצמה כבר שמעתם. אני הולך לספר לכם על ישראל שלי. ישראל שלי, אני פוגש אותו בתור מתק ברמת הגולן, כשאני נקרא תותחן צלף במבצעית, רוצה ללכת לקורס מתקים, אבל המג"ד לא נותן לי. הוא אומר, יותר טוב אני מחפש תותחנים צלפים, בריק, מאשר מתקים. מתקים יש הרבה. בן שוהם, שנהרג, הוא היה אז מג"ד 53, נהרג גם הוא במלחמת יום כיפור, יחד עם הסמח"ט, אז הוא היה מח"ט 188 וכו'. לא משנה. ישראל מתק. אני תותחן, אבל הוא חקיין ממדרגה ראשונה. הבחור חוזר כל פעם מישיבת מטה ומתחיל לחקות את שרמן המ"פ. שרמן המ"פ, איש מבאר שבע, שכל ערב באמצע ישיבה הוא מדבר עם אשתו. מה שלומך, מה נשמע, מה פה, מה שם, ומתחיל לחקות אותו, ואנחנו מתפוצצים מצחוק. זה ישראל שלי. אחר כך נפגשנו בקק"ש, שזה קורס קציני שריון. הוא החליט ללכת לקורס קציני שריון, ואני איתו. לימים הכרתי את רותי, ולמדנו ביחד באוניברסיטת חיפה. שמרנו על קשר עד המלחמה. במלחמה ראיתי אותו בדקותיו האחרונים, בהתקפה הנוראית הזאת. מה שבריק לא סיפר לכם, אז אני אשלים בפרט קטן. כשהתחלנו את ההתקפה, כמו שבריק סיפר לכם, נענו בהתחלה 1-2 קילומטר שקט. מה? ביג דיל. ומאותו רגע שהתחילה אש תופת, כל הטנקים קיבלו פקודה להאט. כולם הורידו את הרגל מהגז, כי הבנו לאן אנחנו נכנסים, והיה ברור לנו שמפה אי אפשר לצאת. פשוט אי אפשר לצאת, לא יכול, אי אפשר. ואז המג"ד נתן זריקת מרץ כזו, ובאמת במנהיגות שלו, של אסף יגורי, נתן לנו, קדימה, הסתער, ופתאום כולם נותנים גז חזרה, ורצים לתופת. אני במקרה, במזלי הטוב, נפצעתי ברסיסים בצבא, וזעזוע מוח, וכמו יוסי, רצתי בשטח, קילומטר בערך לאחור, ואחד הטנקים האחרונים מתוך 4 אסף אותי למעשה לתוך הטנק שלו, וכך נצלתי משם לטס על התאגד, משם לברגב גפה, משם במטוס לבאר שבע. אז אני נלחמתי רק יומיים. למעשה היומיים שבהם עוד לא ניצחנו שום קרב. למעשה אני חוזר... הצלחנו את הקומנדו בהתחלה. את הקומנדו בהתחלה, ואני הגעתי קצת אחרי זה. זאת אומרת, אני בעצם חוזר מהקרב מנוצח, מושפל. וכשאני סיפרתי לחבר שלי, הפלוגה עמיקם כהן, על אותו התקפה של 8 באוקטובר, הוא היה בטוח, הוא אמר לי אחרי זה, כי הוא נפצע כבר בהתקפת הקומנדו הזאת, הוא הגיע לבאר שבע גם הוא אמר לי, אלי ירד מהפסים. מכיוון שלא יכול להיות תיאור כל כך שואתי, נקרא לזה, של ההתקפה של 8 באוקטובר. ישראל בשבילי, ובזה אני מסכם, היה איש של חיוך, איש של צחוקים, שלא לדבר על הסיפורים על ליאתי. כל מילואים וכל זה, ליאתי הקטנה כבר אומרת, אבא כבר אומרת, אמא, מבסוט, חלס. עופר עוד לא היה. כשאני מסתכל על עופר, אבל הוא בדיוק כמו ישראל. אני מסתכל על עופר,
ואני אומר, יש צדק בעולם. יש אחייה, יש אחייה. יש המשך לישראל. ויש המשך לעם ישראל. תודה רבה. תודה לכם. עכשיו איצ'ה. לא, אנחנו נקריא את הסרט. אוקיי, אז נקריא את הסרט של המשפחה, ואיצ'ה הוא ייצג, הוא בעלה של רותי, רק תדעו, מי שלא יודע, הוא בעלה של רותי, והוא, כן, הוא ייצג את המשפחה. הוא מדבר, יש לו סיפורים משל עצמו. אוקיי, אתם רוצים, אני קצת אגיד על המשפחה שלי. הגיעו שני בני דודה שלי, איפה אתם היפים שלי? שמעון וקובי. וציפי ומנחם. ציפי ומנחם, כמעט שכחתי, שמעון אני רואה וקובי, אחד ממיאמי ואחד מרמת גן, והגיעה הבת היפה שלי, השוקולד, בסנדוויץ', והיא גם מרמת גן עם בן זוגה אמיר, וציפי ומנחם, איפה אתם? גם אתם פה. אוקיי, אז קצת גם מהמשפחה שלי, ועכשיו נראה סרט מאוד מעניין. תראו את האורות. בגיל 2 ו4 חודשים קיבלתי מתנה. לא הבנתי את גודל המתנה הרבה שנים אחר כך. קיבלתי אח יפהפה, זריז מאוד, עמד מהר, הלך מהר וחכם מאוד. והיינו אחים מאוד טובים, אהבנו מאוד אחד את השני, ובכלל בבית הייתה הרבה אהבה. לא היה כסף, אבל הייתה הרבה אהבה. תשמע קולי, רחוקי שלי, תשמע קולי, באשר הנך, קול קורא בעוז, קול בוכה בדמי, ומעל הזמן מצווה ברכה. בגיל 6 עברנו לבית צמוד קרקע ברחוב החורש, ושם הלכנו לבית ספר כבר. ישראל ודודו פישר היו היחידים שהלכו עם ברט, כי הם היו הדתיים היחידים, ואחרי כמה שנים ישראל לא מצא חן בעיניו הברט ועבר לכיפה סרוגה. הכינוי שלי זה אומה. הכינוי של ישראל כהן היה בלה. אומה ובלה בשנות ה-60 היו מילים נרדפות בטבעון. דרכנו הצטלבו בהרבה נושאים ואירועים. בתנועת הנוער הופיע לפתע עוף מוזר, מלא אנרגיה, עם כיפה על הראש, והוא עשה מה שקוראים היום רילוקיישן. הוא עבר מטבעון לקריית עמל, דבר שלא היה מקובל. בלה ואני הכרנו כשהיינו בתיכון, נדמה לי בשנת 1964, בית ספר כפר יהושע ובית ספר טבעון צעדו ביחד בצעדה. כבר אז בלה היה עם הרבה מרץ ועשה הרבה הואה ורעש והתחברנו. וישראל היה יפה גם בתור נער, והיו לו המון חברות בתיכון,
וגם אחרי התיכון. נפגשות בדעת, נפרדות לעד, מבקש אדם, אך פושטות רגליו, לא יוכל למצוא את אשר עבר. עד שהגיעה רותי. הכרנו, ישראל ואני, בשנת 69 ברכבת ישראל. אתה שירתת בשריון, בבסיס שדה תימן ליד באר שבע, ואני בדימונה. ואחר כך בעצם התגייסנו בנובמבר 66 ביחד לצבא, לתל השומר, לבקו"ם. אנחנו רצינו להיות בצנחנים ונאלצנו להמתין כי היינו סוף הגיוס, ובסופו של דבר, אחרי כמעט 3 שבועות בבקו"ם, שלחו אותנו למחנה חסה על יד ג'וליס לעשות טירונות שריון. היה לנו משבר קטן, אבל התגברנו ובהמשך אפילו התאהבנו בחיל. בילינו ביחד בטירונות ובמקצועות, ועם סיום המקצועות במאי 1967 התפתינו ביום שישי לחכות להסעה שתיקח אותנו מהמחנה המרוחק יחסית לצפון, וקרה שהוכרזה כוננות, עוצר יציאות, ובמקום לנסוע הביתה צפונה לקחו אותנו בלילה לגדוד 82 ברביבים. לגבינו זה היה ממש באמצע המדבר. הציבו אותנו לשמור על המחנה. ישראל ואני היינו ביחד והיינו די עייפים. נכנסנו לאחד האוהלים ונרדמנו. בא איזה רב סרן, היינו חדשים ללא דרגות וכולי, והעיר אותנו. די נבהלנו, אבל בסופו של דבר הוא לא עשה לנו כלום. והיינו בתקופת הכוננות עד היציאה למלחמת 6 הימים וכיבוש סיני. בהמשך היינו בקורס מפקדי טנקים, ואחרי זה התפצלה דרכנו. אני המשכתי לקק"ש והדרכתי בקורס קצינים, ובלה הגיע מחזור אחרי זה. היה קצת משונה, שאני הייתי המדריך ובלה היה חניך. כל המדריכים ידעו בעצם את הקשר בינינו, וזו הייתה כמובן נקודה רגישה. לקראת סיום הקורס, שהיינו באימונים מדרום לבאר שבע במחנה 302, ממש ימים אחדים לפני סיום הקורס, בלה נרדם בלילה בשמירה בעמדת הש"ג. זה היה קורס שהעיפו הרבה חניכים, וכמובן הייתה התכנסות של הסגל לדון, וכולם ידעו שאני חבר של ישראל כהן, של בלה, ושאלו אותי מה אני אומר. אמרתי להם, אני לא יודע מה להגיד לכם, אני לא יכול להמליץ לכם, אבל הוא היה חניך טוב מאוד ותצטרכו להחליט, ובסופו של דבר הוא גמר את הקורס. אז בזמנו הקצינים היו מקבלים חבילה של כרטיסי נסיעה בחינם ברכבת,
והיו מחלקים את זה לחיילים. אני עברתי כשחילקת, ביקשתי וגם קיבלתי כרטיס, וגם אותך. ומאז אנחנו ביחד ניסינו ב7/7/70, ותמיד אמרת שב7/7/77 יהיה לנו 7 שנים לנישואים. ואכן כל שנה ב7/7 אני מציינת לעצמי את יום הנישואים הזה. השמש תידום שבאת הביתה, עשית אמבטיה, השקפת את הילד לישון. הוא חיכה לך שעה לפו אבא לא ידע שהלכת להביא את השלום. שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון, חולם על המקום הזה ביום גרנו שנה וקצת ברחוב ארלוזורוב בחיפה, כי לי זה היה ממש קרוב לאוניברסיטה, וגרנו ממש מול תחנת אוטובוס, וגם קרוב לדודה אלקה, אחות של סבא יהודה, שהיינו יורדים אליה די הרבה. היינו יוצאים מהבית שהיינו גרים בו, והיו מדרגות שיורדות עד לרחוב יוסף. אני מצליח לזכור את דלית ואותי אצלכם בארלוזורוב. יורדים עם ישראל במדרגות לחנווני למטה, לקנות לקרדה לדלית, וזה עוגה עגולה עם קינמון או שוקולד עבורי. בשנת 1971, לקראת הלידה של ליאת, עברנו לטבעון, לרחוב החורש, גרנו ממש ליד דבורה ויהודה, ואחר כך לדירה בשכונה החדשה שנבנתה ברחוב האיריס. אני זוכר אפילו את ליאת ושתינוקת, האמת לא זוכר אם זה היה בארלוזורוב או אולי בדירה בטבעון. גם זוכר אותנו בטבעון, את המשפחה מכפר ויקים, יורדים מאחורי הבית. עוד פעם, לא זוכר אם זה הדירה שלכם, אני חושב שזה היה הדירה שלכם, וכמובן מאחורי הבית של סבא יהודה, לראות אירוסים, רקפות וקלניות. אתה הצטרפת לצוות אנשי המחשבים בסולטם, שהיו אלה הימים הראשונים של המכשיר הזה שנקרא מחשב. כשהייתי סטודנט, דאגתי לחברי הטוב ישראל, וסידרתי לו עבודה בסולטם ביחידת המחשבים. לישראל לא היה שום רקע בנושא המחשבים, אבל הוא כהרגלו הצליח להתחבב על כולם ולהשתלב בעבודה. והתחיל לעבוד בסולטם, במחשוב. הוא באמת היה מהחלוצים בתחום הזה. יום אחד נסעתי עם ישראל לעבודה בסולטם, כנראה לחצי יום איתו. הסתובבתי לו שם בין הרגליים, והוא הראה לי את החדר מחשב, ירדנו לחדר מחשב, אני זוכר שזה היה מדרגות תלולות כאלו לאיזשהו מרתף, וכל האולם הזה, או החדר הגדול הזה, היה מחשב של פעם גדול, עם מלא מנורות. עבדת במשמרות בעיקר בהתאם לפי הצורך שלי לנסוע לאוניברסיטה. היית אבא ובן זוג מושלם, עזרת לי בכל מאודך, שלא יחסר כלום ושהצליח עם הבית ועם הלימודים. מהר כמעיין המתגבר ומשתפר, גורר יחס, גורר יחס, גורר שמחה וחיוך, אהבה ותמימות, שחרור שני עמים מעבדות לחירות, בנות על הצריח במקום חיילים, פרחים בקנים במקום פגזים, חלמתי על היום, התעוררתי בדמעות, תקשיבו ואתן לכם לראות. השמש תידום ב7/5/74 נולד לנו עופר.
קיבלתי המון תמיכה מהמשפחה שלי בכפר ויטקין, בעיקר רותי ואמנון. המון תמיכה מסבא וסבתא יהודה ודבורה, למרות שהיו זוג שבור והמום. וכמובן מחברים כמו אומה שהיה לוקח אותי מתי שרק הייתי צריכה לאוניברסיטה, ומשכנים כמו יוקי ז"ל והגר מרום, רותי ואיציק גיגי ז"ל ועוד. ואז הגיעה מלחמת יום כיפור ב-73. ביום כיפור, אחרי הצהריים, ישראל צלצל אליי ודיבר איתי, אמר לי שקראו לו לגיוס, ובעצם זו הייתה השיחה האחרונה בינינו. בשעות אחרי הצהריים היה איזה טלפון, לפי דעתי זה היה טלפון לשכנים, אני לא בטוח שהיה לנו טלפון אז, שלפנות ערב יבואו, יש ציר איסוף, ההסעה תבוא לאסוף אותך, היה תיק מוכן, סביבות 5 אחרי הצהריים הגיע פה אוטובוס, וישראל כהן, חבר שלי מטבעון, בן מחזור שלי בקקש, בא, קרא לי, שמח ועליז, בוא, נוסעים למלחמה. ישראל כהן נפל ב8 לאוקטובר בפרדן. הייתי בקשר חלקי של גלויות עם נחום זרחי, לא היה כל קשר עם ישראל כהן. יהודה התקשר אליי כמה פעמים לשאול מה קורה ואני לא ידעתי. בהמשך נחום עדכן אותי שבלה, ישראל כהן, נהדר. ועד שהגיע הזיהוי של הגופה שלו וההלוויה, אנחנו שמרנו על קשר עם רותי לאורך השנים, ורותי התחילה מחזור חיים חדש אחרי זה. תודות ישראל שלי, שאתה בקשר איתי, בקשר הדוק איתי, ורציף. נהיית המדריך השומר, המלאך השומר שלי, עם קבוצת מלאכים שאיתך, שמדריכה ועוזרת לי בכל שאלה ובכל בעיה. מזהירים אותי ומכוונים אותי, ובעיקר מלבישים אותי בגלימה הלבנה שלי כל שבוע במדיטציה אצל סנדרה. ואתה אף נושא אותי על כפיים במדרגות יחד עם סבתא אסתר לחדר הריפוי שלי. הלוואי ובימינו שעוד רבים בעולם יצליחו לראות ולהתחבר למה ואת מה שאת רואה ומרגישה, יעלו ברמת הרגישות, יתחברו אל עצמם, אל האדמה, כמו אלו שנמצאים בקבוצה הקטנה שלנו. לצערנו הרבה אנשים שופטים אותך לפי הדעה שלך, הכסף שלך, איך שאתה נראה. מי שעשיר ויש לו כסף, לא משנה אם הוא טוב או לא, הוא נחשב בסדר. מי שגנרל הוא נחשב בסדר, לא משנה אם הוא חרא של בן אדם. שופטים אותך רובם מחוסר ידע ומפחד מהלא נודע, שעלו לקלקל להם את מה ואת מי שהם. מהמעט שנים שהכרנו, ישראל איש יקר מאוד, ובזכותך הכרנו, אני מתכוון, אני הכרתי. ובזכותך היום אני חשוף לזה שיש קשר עמוק איתו ועם עוד נשמות, ואני שמח שהוא סבא ממודע. הדיבור שלי הוא על בסיס יומי, מתי שאני צריכה, ועל כך אני מודה לך מאוד, מאוד מאוד. אחרי 56 שנים של הגנה על הבית, כמעט ועבדה התקווה ליונה ובפיה עלה של זית, אבל אנחנו כאן להזכיר לכולם שאסור לוותר על היום. צריך לשלב יד ביד וביחד נהפוך למציאות את החלום.
אני צ'ה. ראשית אני רוצה להודות לכולם שבאתם מהארץ ומחו"ל, ממקומות רחוקים וקרובים, ותודות לכל המשתתפים. אני בעצם לא תכננתי לדבר על הצבא, אבל בחצי מילה, בגלל סיפורי הגבורה המרשימים ביותר, אז כמה מילים מתוך הניסיון שלי. כשאני הייתי בסדיר, במסגרת הסיורים שלי ביחידה, הכרנו את הצבא, כל מיני יחידות, ואחד הסיורים היה לתעלה ונפגשנו עם פלוגת טנקים. ואני מאותו רגע מעריץ גדול של השריון. שריון זה כוח, פלוגת טנקים זה משהו מטורף לגמרי שאי אפשר לנצח. כמות הנשק, כמות התחמושת, זה משהו אדיר. ואנחנו יחידה קטנה שעובדת עם פינצטה שלא... זה דבר מדהים. ומאותו יום אני באמת מעריץ של השריון, כי אני חושב שמלחמה ללא שריון אי אפשר לנצח. לימים הייתי מ"פ סיור בשריון, ואז לראות מה זה כוח של חטיבת שריון, כשאתה חלק מהפעילות שלה, אז זה באמת כוח אדיר. אז אני מעריץ שלכם, ואני מודה לכם באמת על חלקכם במלחמה, שהצלתם את המדינה, וחיל האוויר בעצם זה הכוחות העיקריים שלהם. עכשיו הסיפור שלי. אני הכרתי את ישראל בלה כחניך בתנועה. אני הייתי חניך בקבוצה נמוכה יותר ממה שהוא הדריך. ישראל הדריך את כיתה ו' נדמה לי, ואני הייתי בכיתה ה'. היה לי חבר טוב מאוד בכיתה ו' שרצה מאוד שאני אהיה בקבוצה שלו. עכשיו אני הייתי חבר של כל הילדים של כיתה ו'. הייתי ספורטאי מצטיין וכולם אהבו אותי, והייתי חבר של כיתה ו' גם. אז אהבו אותי והיו מוכנים. עכשיו זה לא מקובל, כמו שישראל רק הגיע לקריית אמן. הוא בכלל היה בקן טבעון, הוא עבר לסניף קריית אמן. אצלנו קראו לזה סניף. הוא עבר לקריית אמן והוא קרא לי לשיחה, אמר מה הסיפור בזה. עכשיו ישראל באמת באותו רגע, פעם ראשונה שנתקלתי בו, ראיתי אישיות מדהימה, אישיות מכילה, מבינה, חמה, אוהבת. מאותו יום אני מאוהב. והוא המדריך שלי כשנה, אחרי זה עזב, ולכן הוא נפרדו. לא, תגיד שהוא הסכים לעלות אותך לכיתה... כן, כמובן שהוא קיבל אותי לקבוצה הבוגרת, ומאותו יום אני חבר בקבוצה הבוגרת, שעד היום אנחנו אותה קבוצה, קבוצת אלון. בטבעון, והקבוצה הזאת קיימת עד היום, אנחנו בקשר מתמיד. ולימים, אחרי המלחמה, אני עבדתי באלעד והייתי בחופשה, באתי לבקר את אחותי ברחוב האיריס. ופתאום אני רואה בחורה נחמדה מאוד, עם ילד קטן. יפהפייה מדהימה. ואני שואל את אחותי, מי הגברת? אז היא אומרת לי, לא בשבילך, לא בשבילך. אמרתי, לא, מה זה לא בשבילך? כזה לא מבטרים. הייתה בחורה יפהפייה עם שתי צמות, ילד מתוק. כשאתה רואה אותו, אתה מתאהב ממנו, ברגע הראשון אני מתאהב בו. והצלחתי איכשהו לשכנע אותם שזה בסדר אם אני אפגוש אותה ולהכיר אותה. ואכן הכרנו, ומאותו יום דרכנו ביחד, הכרתי את הילדים. התאהבתי בהם מהרגע הראשון, שני ילדים מקסימים, ביעד ועופר. והפכתי להיות אבא שלהם, והבעל של רותי. ההורים שלי התאהבו בך. וההורים היו חלק מהמשפחה, ואנחנו משפחה שביחד. יש לנו היום 7 נכדים, והמשפחה גדלה, וראיתם את התמונה של המשפחה, שהשרת גדל. וזהו, זה הסיפור שלי עם ישראל כהן. והוא השאיר פה מורשת מדהימה. אני יכולה להמשיך? כן. אחרונים חביבים, החברים של ישראל בבית ספר, בטבעון, וחיים ברנדס, איפה אתה? הוא היה חבר של ישראל מיום שעברנו לרחוב החורש, ויש לו סיפורים מפתיעים
יאללה, חיים. חיים, מיסטר דוב, הוא מזכיר אותה. נכון, אתה מזכיר את רות? שלום לכולם. אני אדבר על יקריא קצת דברים שכתבתי על תקופה קצת שישראל הגיע לרחוב החורש וצריכה להיות חבורה. בית הספר היסודי ברחובות גניות, כיתה קשה, בנים, בנות, יש חכמים מאוד, יש מופרעים, יש שורבים. בקבוצת השורבים 3 בנים לרחוב החורש. שאול רבינוביץ', ישראל כהן, ואנוכי חיים ברנס. שאול, בלה וחיים, תמיד ביחד, באים וחוזרים, ומדברים בשפה שרק הם מבינים. מהר, העברות משמאל לימין. נהיה צרו, פרס חרנה, פורסי. זה השפה שלנו שדיברנו. אני רוצה לספר לכם סיפור. שאול הופך לאולשה, חיים לאמחה, ישראל בלה לאבא. יפה, יש פודקאסט שמכיר את השפה. ולמה בלה? כשהגיע לרחוב החורש, הליכתו הזכירה לנו הליכה של ברווז. תסתכלו על ישראל, על עופר, איך הוא הולך היום, תבינו למה אנחנו מסתכלים. המציאו ישראל לברווזלה, ובקיצור, בלה. בלה הצטרף אלינו בכיתה ב' או ג' או בחוב בין ב' לג'. ילד עם כיפה, לפני כן למד בבית ספר אורנים וגר ברחוב השיטים. בהיותו חביב וחברותי התאקלם במהרה ברחוב ובכיתה. כיתה קשה היינו, היום יש חינוך מיוחד, כיתה לדיסלקטים והוראה מתקנת ואנחנו הכל ביחד. מה הפלא שאף מורה לא אהב לחנך אותנו? בערבי שבת, ערב כיתה, היינו עומדים על הכביש ברחוב גניות או בעצם במרכז טבעון ובניצוחו של בלה זועקים שבס למכוניות המעטות שבו ברחוב. כי למי כבר הייתה מכונית באותם ימים. ברחוב היינו קבוצה, 3 הבנים והבנות גאולה ופרוטי. תרימו ידיים, איפה גאולה? וגם תקופה קצרה נורית רוזנפלד ועוד הרבה. אתם זוכרים אותה? זו תמונה שלה. חלק מהחבורה ברחוב. זה לייטי בבית, בחצר. אצל לייטי, זה בחצר. בחצר שלי. זה עזר. וכמו שאמרתי, היינו קבוצה של 3 הבנים, גאולה ופרוטי, וגם תקופה קצרה נורית רוזנפלד, ועוד כמה ילדים צעירים יותר. אופי גורן, הג'ינג'י, חיה האחות של שאול, רחי סרגי, גבי פה איתנו, ואיציק שוורץ ועוד. במה משחקים? כל המשחקים הרגילים, מחבואים, קלאס, כדור, בלות ודודס, 4 מקלות ודודס. גם מועדון הקמנו בשכונה. הלול הישן של משפחת רבינוביץ' ושמו קלו, קבוצת לול וזבל. זה מה שנשאר מהלול שם. אל תגיד, אנחנו עשינו מזה ארמון מפואר. זיכרונות יפים יש לנו ילדי רחוב מאותם הימים של ארץ צעירה וטבעון הקטנה. בלה שבא מבית דתי וחבש כיפה, היחיד בכיתה ובקבוצה שהלך קבוע לבית הכנסת ומשך לשם את חבריו הטובים שהיו לומדים שם בחיידר בשולחן ערוך של יוסף קאו, ואחר כך משחקים פינג פונג, שהרי לשם כך באנו מלכתחילה, אבל היום זוכרים את שולחן ערוך. הוואדי היה אתר משחקים ובילויים מבוקש מאוד. הכרנו אותו על בוריו, כל אבן ושיח, איפה פורחים פרחי העונה, וגם הכרנו את הרועי כבשים של קיבוץ לונים, אבא של צפריר בן גילנו בערך, והיינו רובצים לידו על העשב ונהנה מהחמה.
בוואדי יש בריכה טבעית קטנה בסלע, שם היינו משיתים סירות ובאים אליה באביב לראות שרשרות פלצי הצפרדעים והתפתחות הראשנים. היה חור קטן, איזה בריכה. אבן גדולה, שיש בה, היא קיימת עד היום. מי שרוצה יכול לרדת לוואדי ולראות, לוואדי של רחוב החורש. שטח הכרמים של קיבוץ אלונים הגובל בוואדי שלנו היה מלא בחרסים, אותם אספנו והבאנו לכלו, ומאוחר יותר, כשהקימו את רחוב האירס ויסמין, הסתבר שבגבעה יש מערות גבורה. והיו בנות שבהן חזרו חיים ובלה, וביחד היו מסתובבים בעיקר בלילות ליד בתיהן, בתקווה שיצאו ויראו, מעבירים פתקאות באמצעות חברים וחברות ומקווים לטוב. תנועות הנוער היו מקום שאליו הלכנו הילדים הבוגרים. חלקנו הקטן לצופים בטבעון, והרוב לנוער עובד בטבעון של אחדות העבודה ובקריית עמל של מפא"י. אליו חבר בלה שהיה בקשר טוב עם בני קריית עמל. רגע, אל תלך, תישאר. רגע, רק אחד קטן חביב. שבת. שבת. רוכבים על אופניים. מה בלה עושה? הוא אסור הוא לו רואה את הכיפה שם בכיס, רוכב על אופניים. מרחוב אבא שלו הולך לבית כנסת. הוא היה גם צריך להגיע לקריית עמל לנוער, לא פשוט להגיע לשם, צריך אופניים. רגע, חיים אמור לעבור, כי מכאן והלאה הוא יעזור לי לזהות את החברים. כשאני הכרתי אותם בגיל 14 עד 16, היו גלוריות ויפי תואר. קשה לי מאוד לראות כאן גלוריות, אז מי שירצה לדבר, אתה תזהה. בסדר? מי רוצה לדבר? ארי. ארי טינקר. הייתה לו גלורית. הייתה לי בלורית. גם אני זוכרת אותך עם הבלורית. הייתה לי בלורית וקראו לי ארלה. אחותו הייתה בכיתה שלי. ואחותי בכיתה של נעמי. אני לא אספר על ישראל שום דבר. היינו מכיתה ג' ביחד, ואנחנו כמו אבו עם מחזור נובמבר 66 בשריון, וסיימנו מסלול ביחד, והיינו ביחד גם בקורס רבי טנקים, ופשוט בימים האחרונים חפרתי קצת בניירות ומצאתי את העלון של סיום קמ"ט, קורס רבי טנקים, את העלון, בסיום כל קורס היו כותבים, ואנשים שהיה להם כישרון כתיבה כתבו, אני לא כתבתי. אתה כותב היום. זה התפתח לי כנראה בשנים אחר כך, אבל הסתכלתי בחוברת הזאת ואני רואה דם שכתב ישראל כהן, אז אני אקריא את מה שהוא כתב. ואני לא צריך לספר על ישראל כלום, מתוך מה שאני מקריא, תכירו את ישראל. שם הקטע שישראל כתב, לזכר הנופלים מהקורס, אוקיי? לזכר הנופלים מהקורס. הם היו 12 חסונים והטובים בבנינו. הם נתנו נפשם על מזבח השמירה. רמת הקורס לא סיפקה את הידע הרב שלהם, הם ידעו את דרכם בחיים. נזכור את שומרי הבסיס בשדה, אברהם ושות', את עוטפי הנשק הקשוחים ורולן ביניהם, את האיש שקצו לו הכנפיים ואת כנפו שקצו לו הקיצים, ואת אותן אנטנות שחזו בסוף אך לא בסיום הקורס. איך נשכח את ידידנו סולומון חוליו הגדול שניסה לסגור מדף מבחוץ ועודו בפנים, או את אותם צנחנים עגולים כגרים שקפצו בקלות מהצריכים. אל לנו לשכוח את אנשי המחזור שלפנינו, אותם חניכים תורניים שעל החול מחשבים, את אנשי המילואים, ראש שנייה ואת ידידנו שכל ראשו נתון ברגליו ועל כן לא יכול לעמוד במאמץ. הצמחוני שלנו גולדסי, או אותו אני שלא אהב שינה, ולכן ממנו המפקד חשש, ועקב זמנו המיותר עזב את הקורס. אוי לוין היקה, ולבסוף את רבנו רבי ההדור, שמרוב ידע היה מבולבל, עד אשר מהקורס הובל. לזכרם נעמוד, ועוד נזכור את ידידנו הרס"פ הקשוח היהו, אותו פורץ הגדול, ישראל כהן.
זה ישראל. תודה רבה. עוד מישהו רוצה להגיד כמה מילים? אז אם אין אנשים שרוצים לדבר, מוזמנים לכיבוד. תודה רבה.